סיפור הגבורה המופלא של מרדכי אנגלביץ' וחבריו במרד גטו ורשה. זה אחד הפרקים הגדולים, לא רק בתולדות עמנו, אלא בתולדות האנושות. אבל מה שאתם לא מכירים, שהייתה קבוצת לוחמים נוספת, בהנהגת פאבל פרנקל, מלוחמי ביתר, שנלחמו שכם אל שכם ומתו בקרב הזה. מעטים שרדו, באו לארץ, ותמיד לא הבינו כיצד החלק שלהם של הסיפור לא מסופר. על כך הביא לתשומת ליבי ידידי ומורי מישה ארנס, משה ארנס, שר הביטחון לשעבר, שכתב ספר שמתקן את העוול הזה, את החסר הזה. וראיתי לפני ימים אחדים סרט מטלטל על ז'וטה האחרונה מלוחמי הארגון הצבאי היהודי בהנהגת פאבל פרנקל, שהלכה לעולמה כשהיא בקושי קיבלה הכרה המינימלית ביותר על הסיפור ההקרבה העצום שלה ושל חבריה. ולכן הודעתי היום שאני מבקש להכניס את הסיפור של הארגון הצבאי היהודי במרד גטו ורשה לתוכנית הלימודים. פאבל פרנקל, שדיבר אל חבריו לפני הליכתם למותם, אמר שאנחנו אולי נמות, אבל כל עוד קיימת ההיסטוריה היהודית, הסיפור שלנו יתקיים. מה שהוא לא העלה על דעתו, שמי שכותב את ההיסטוריה היהודית ימחק לחלוטין את סיפור גבורתם. את זה תיקנו היום, אני גאה על כך. יהי זכרם של גיבורי וקדושי מרד גטו ורשה נצור לעד בזיכרון עמנו.